אנחנו מרגישים חסרונות בלב, בנפש שלנו, אנחנו מרגישים שחסר לנו דברים ממציאות העולם הזה. צריך לדעת, באמת באמת זה לא באמת חסר לנו. יש חסרון שנמצא בתוך כל החסרונות. יש סדרת ספרים שנקראת ירושלים של מעלה. זה הרבה סיפורים אמיתיים, על אנשים אמיתיים, על מאורעות אמיתיים שהיו לפני 100-120 שנה בירושלים. לפני כמה שנים יצא לי קצת לקרוא את הספר הזה, היה לנו את הסדרת ספרים בבית, הייתי קורא לעצמי, קורא לילדים את הספרים האלה, סיפורים מאוד יפים. ואנחנו רואים את החיים של אנשי ירושלים לפני 100-120 שנה, זה היום בן אדם היה בפשטות מתאבד אם הוא היה חי שם. קח אותו ל-10 דקות למציאות הזאת, הוא לא יכול לסבול את זה. משפחה ממוצעת בירושלים, אני מתכוון מבחינה כלכלית, מהבינוני ומעלה, משמעות הדבר שהילד יכול ללכת עם פרוסת לחם בלי שום תוספת, עם לחם לתלמוד תורה, לבית ספר. ללכת עם לחם זה משפחה בינונית ומעלה. היו משפחות שלא יכלו לתת לילדים שלהם אפילו פרוסת לחם ללכת לזה. אם האמא הייתה מוערכת מרגרינה, זה היה מעשירי ירושלים. כך זה המציאות. מציאות של איך הם היו גרים, היום ברוך השם, יש בונים מגדלים, בונים בניינים, שם החדר של 2 מטר על 2.5 מטר, 4-5 ילדים מינימום. זה, ככה הם היו חיים. משפחה, בוא נגיד, קצת עמידה בירושלים, היה להם אוף לשבת. זה, אתה רואה שלא היה להם שום דבר מעבר לדברים שאנחנו אומרים, זה לא, אני לא אומר את זה בלשון גוזמה. ככה הם היו חיים. ואתה מסתכל על החיים שלהם, איזה עושר ואיזה שמחה היה להם, שום דבר לא היה חסר להם, והם לא מרגישו שום חסרון בכל המציאות הזאת. אנחנו היום, סיפר לי ידיד שלי, שהוא הגיע לאיזו מצוקה כלכלית לפני כמה חודשים, המספר הסלטים בשבת ירד מ-13 ל-7, זה על פי סודות, 13 תיקוני דקנה, האישה אמרה, אין לי 13 תיקוני דקנה להמשיך להעיר בשולחן שבת. אומר, ביום ראשון היא הייתה בדיכאון, ירדנו מ-13 סלטים ל-7 סלטים. היום, קצת חסרונות של העולם הזה, אנחנו בקושי יכולים לחיות, להישאר במציאות של העולם. תראה לדעת, מה באמת חסר לנו? לא חסר לנו באמת הדברים האלה. אנחנו מרגישים שהדברים האלה חסרים לנו. אבל באמת מה שחסר לנו זה להרגיש את אור השם. כי ברגע שאדם מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, אז פתאום הוא רואה שלא אכפת לו מהעולם הזה. לא אכפת לו מהרחבות העולם הזה. כל מה שאנחנו כל כך צריכים את הרחבות העולם הזה, זה בא בגלל הצמצום של להרגיש את אור השם. מה אנחנו יכולים לעשות? מה העבודה שלנו בזה? אז לפני 2-3 שנים אמרנו את זה בחולון, רק נזכיר את זה. יש עבודה, עכשיו אנחנו בתשעת הימים, יש עבודה לעשות בתשעת הימים. אם אדם נשוי שישב עם אשתו, אם לא שישב לבד, ויעשה רשימה, עדיף לעשות בין 10 ל-15 דברים שחסר לו. חסר 2,500 שקל כל חודש. לא בשביל לטוס לחלל, לא בשביל לבנות בניינים בעולם, לקיום קצת בהרחבה, לא כל רגע לדאוג על מה יהיה מחר. חסר לי 2,500 שקל בחודש, לא מוגזם, זה סביר. אם לבן אדם יש כבר 3-4 ילדים, אז מן הסתם חסר לו איזה חדר וחצי, מרפסת, אולי גינה שהילדים יוכלו לשחק שם. האדם רוצה להחליף את הרכב, אם יש לו כבר, מ-2018 כבר צריך להחליף את הרכב. זה כבר לא מתאים. ישראל עם רכב 2018, צריך 2021, אמרנו, לפחות 2021. עכשיו, שאדם ירשום על פתק, על דף, את כל החסרונות שלו. כל מה שחסר לאדם, שאדם ירשום עם זה. וללכת עם הפתק הזה, ללכת להתבודד. ללכת להגיד לקדוש ברוך הוא, אני שמעתי בשיעור של ברסלב שאני צריך לספר לך את כל החסרונות שלי. לבוא, להגיד, ולהקריא בהתבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מקריא לך את כל החסרונות שלי, רק אתה יכול למלות את זה, לכן אני מקריא לך את זה. חסר לי 2,500 שקל כל חודש. אני רוצה להחליף את הרכב ל-2021. למה אתה רוצה להחליף את הרכב? שיהיה יותר יישוב הדעת ונוח לנסוע לשיעור תורה. אני רוצה לנסוע להתבודדות, אני רוצה לנסוע לשיעור תורה, אני רוצה לנסוע עם רכב ש... למשל, לדוגמה, לפני שבועיים נסעתי עם איזה ידיד, אז הוא הגיע לחנייה,
ולא היה הרבה מקום לחנות, אבל אני יודע, הוא יודע לנהוג. שם לי פתאום איזה תוכנה שם על המחשב, שם תוכנה, קוראו לה פארקינג. אני להפתעתי, אני רואה שעוזב את ההגה. עוזב את ההגה, אמרתי, לא, אתה עוזב את ההגה. אני רואה המכונית נכנסת לחנייה לבד. יש כזה דבר, המכוניות היום חונות לבד. באמת יש מציאות כזאת, היא מצלמת את המרחקים, היא יודעת לווסת את עצמה. מציאות של רכבים שנוסעים בכלל בכל העיר לבד, בלי נהג. בסדר, עוד יותר טוב. עוד יותר טוב. עכשיו, עם כל החסרונות האלה, לבוא להתבודדות. עכשיו, ולהגיד, שמעתי בשיעור של ברסלב, למה להגיד את זה? כי לפעמים אדם לא נעים לו, מה, אני עכשיו צריך לספר לקדוש ברוך הוא את כל החסרונות שלי? כן, לך תספר לו את כל מה שחסר לך. כל מה שאתה צריך, לך תספר לו. אחרי שמקרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, עכשיו סיפרתי לך את החסרונות שלי. עכשיו אני רוצה להגיד לך מה באמת חסר לי. אתה חסר לי. זה נקרא תיקון בית המקדש. לתקן את בית המקדש. שבית המקדש זה היה מאיר את האור של השם בתוך הלב. אז באמת, אז אנחנו נראה שבכלל זה לא משנה לנו עוד חדר, פחות חדר, עוד 2,000 שקל, הכל זה בשמחה, הכל, אדם מקבל את זה בכזה חיות, בכזאת שמחה, לא חסר שום דבר. זה נקרא הבחינה של בית המקדש. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.